אני קוראים לי אודי הרמה, הייתי בנובה, במסיבה ברעים, וניצלתי במסיבה ברעים. לא יודע כל כך איך ומה... כאילו, למה דווקא אני ניצלתי, אבל ניצלתי. מתוך כל התופת הזאת. היינו במסיבה, הלכנו למסיבה של הנובה, של הנובה משרום ברעים. וכל היה רגיל, מסיבה, נהנינו, נכנסנו, והתחלנו לרקוד. אנחנו אישית לא היינו הרבה זמן במסיבה, יצאנו להגיע ב5:30 בערך, 4:30, יש לנו שעה ובתוך המסיבה היינו. וב6:30 התחילו, הנמיכו את המוזיקה, אמרו, התחיל צבע אדום, המסיבה נגמרה. המכונית שלנו החליטה שאנחנו יוצאים, המכונית של החברים האחרים החליטו להישאר. יצאנו כיוון היציאה לאוטו, ועלינו לאוטו, ששירן זיכרונו לברכה נהגה. היינו בחניה עדיין, תוך כדי שאנחנו בחניה אנחנו שומעים יריות מכיוון הכביש, מכיוון החולות. ראינו את השוטרים, מוציאים נשקים, לא מבינים בינתיים איפה היריות מגיעות. ואז כשהגענו לכיוון הכביש, מישהי נפצעה באיזה אוטו אדום. ישר אמרתי לשירן זיכרונה לברכה, שהיא נרצחה בפיגוע הזה, בטבח הזה. אמרתי לה, תעצרי לי רגע, יצאתי מהאוטו, והלכתי לכיוון האוטו האדום, לראות מה אפשר לעזור. שם במצב הזה כבר נעלמתי מחברים שלי. היריות התגברו, והשוטרים אמרו מכולם לצאת מהרכב. ניסינו לעזור כמה שאפשר לבחורה שנפגעה שם, שדיעבד לא יודע שנרצחה. כל פעם היריות התקרבו יותר ויותר, ואז השוטרים ממש אמרו לצאת מהרכבים, כולם לצאת מהרכבים. היריות היו יותר מסיביות כל דקה שעוברת. השוטרים אמרו לרדת מכיוון הכביש, ברגל, לכיוון השדה. ברגע זה התקשרתי לחברים שלי, שאלתי אותם איפה אתם, אז הם אמרו לי, חזרנו למתחם המסיבה. ואני רצתי למתחם המסיבה. פגשתי שם כמה חברים שאני מכיר. התחלתי לספר להם מה קרה בכביש, ירו במישהי, יש שם יריות. היו שם איזו קבוצה של לפחות איזה 35-40 אנשים, מקובצים, רק בכיוון הבר. ותוך כדי אני מקשר לשי, חבר שלי, זיכרונו לברכה, שנרצח שם. התקשרתי אליו, אמרתי לו, שי, מה קורה וזה, אז הוא עדיין לא יצא ממתחם מסיבה, הוא לא הבין מה, הוא לא נחשף להכל, אז הוא היה שמח, צחק, אמרתי, תתאפס על עצמך, יש פה חדירת מחבלים, תרוץ. ניתקתי, התקשרתי לחבר שלי, עוד חבר, שהוא ניצל, התחבר בתוך מכולה צהובה. עומד אני במכולה צהובה, תוך כדי זה אנחנו מתחילים לקבל צרורות של יריות מכל כיוון. התחבאתי מאחורי איזה נגררת, ישר רצתי, זינקתי מאחורי איזה נגררת. השריקות של הכדורים עוברות אותנו. זה שהתחבאתי עוד בן אדם ועוד בחורה, שגם הם נרצחו. היריות הגיעו פתאום מכל כיוון, לא ידעתי לאן לרוץ. ואז איכשהו רצתי לכיוון הבר, הבחורה הזאת התחבטה מתחת לבר. אמרתי, אני לא אתחבא, זה כזה, לא יודע, פשוט משהו לא נתן לי להתחבות שמה. חזרתי חזרה, ראיתי איזה דלת, נכנסתי בדלת. כל זה תוך כדי יריות מסיביות מכל כיוון, שריקות של כדורים ממש. וכולם רצים לכל מיני כיוונים. אף אחד בינתיים לא יודע כאילו לאן זה הולך. זהו, נכנסתי לתוך איזה בוטקה של ההפקה. אני לא יודע מה זה הבוטקה הזה. שזה נמצא בתוך מתחם מסיבה, עם שתי אנשים שאני לא מכיר. ובינתיים אנחנו מתחילים לשמוע יריות בלי סוף במסיבי. אני מסתכל מהחלון, ופתאום מתחיל לראות את המחבלים בתוך המתחם של המסיבה. יורים, מסתכלים, מחפשים, יורים לפה, יורים לשם, יורים מתחת לבמה, יורים מתחת לבר, בתוך מקררים. פשוט כמויות של מחבלים, ממש. לא אחד, לא שתיים וגם לא 10. מלא מחבלים היה שם.
אנשים רצים ממקום למקום ופשוט נופלים על הרצפה, בליינים נופלים על הרצפה ובא מחבל ומוודא בהם הריגה, במצב כזה. וכל זה תחת יריות ו-RPG ורימון שלא מפסיקים. החלטתי לרדת למטה, נשכב על הרצפה, איך שאני יורד, חוצה את הבוטקה שלי כדורים, בדיוק איפה שעמדתי. ואמרתי, טוב, בסדר, אני בטוח שהם יגיעו לפה. כולנו, שלושתנו בפחד, לא מוציאים מילה מהפה. תוך כדי מתכתב עם אחותי, אומר לה, קטי, אני נקלטתי פה למצב שלא נראה לי שאפשר לצאת מפה. הורגים פה את כולם בחוץ, התקשרי למשטרה, דיברתי עם ידידה שלי, תקשרו למשטרה, יש פה מחבלים בכל מקום, יורים בכולם. התקשרה למשטרה שם, עניתי ככה בשקט, כי אפשר לדבר. אמרתי להם, אני ברעים, תשלחו, אומרים, קרול בדרך. כדי שאני מדבר וזה, ניתקתי, היריות לא מפסיקות. ממש, ואני שומע את הצרחות בערבית, הם צועקים אחד על השני. שלושתנו שוכבים בבוטקה, רועדים מפחד, ושומעים אותם הולכים לידינו, ממש הולכים לידינו, ואני פשוט אומר, הנה זה בא, מסתובב, עושה שרירים בכל הגוף, הוא אומר, הנה, אני הולך לקבל את זה. פשוט אני הולך למות עכשיו. דבר עם אלוהים, אין יותר מה לעשות. פשוט דבר עם אלוהים, תגיד לו, זה לא הזמן שלי. כל פעם ככה, כל פעם היריות מתקרבות והולכות, מתרחקות. מתקרבות ומתרחקות. כל פעם אנשים עוברים ממש ליד הבוטקה, המחבלים, עוברים ליד הבוטקה, אנחנו שומעים את העקבות שלהם ושומעים את הערבית שלהם, ולא נכנסים לבוטקה, במזל. ככה במשך 6 שעות. מדי פעם אני עולה לחלון, עדיין רואה מחבלים, רואה פה גופה, שם גופה, כל מיני גופות מונחות על הרצפה. ואז אני רואה גם שבאים המחבלים שרצחו אותם, גם הם לוקחים מהגופות כל מיני, כאילו, שעונים, טלפונים, ארנקים, לוקחים את זה מהם. ככה 6 שעות במשך שעה, בערך בשעה 1:30, 1:20, התחיל יריות מסיביות. הבנו שיש פה קרב, וממש היה באמת יריות מסיביות מכל כיוון. מכל כיוון. כאילו, עד השעה הזאת זה היה נשמע כמו יריות של הוצאה להורג. כמו ניגונים כאלה, טה-טה-טה-טה, טה-טה-טה-טה, טה-טה-טה. עכשיו, בשעה 1:20 בערך, היה ממש קרב. הבנו שמשהו קורה, שלושתנו שוכבים, לא מוציאים מילה, עיניים פתוחות, רועדים בכל הגוף, כמו שרעדנו במשך 6-7 שעות. ואז שקט, לאיזה כמה דקות, בחורה צועקת, אז מישהו בא, אומר לה, תירגעי, אנחנו צה"ל, יש איתך עוד מישהו? וברגע זה פתחנו את הדלת, יצאנו החוצה, זינקנו, ופשוט הדבר הראשון שעשיתי, זה חיבקתי את החייל, והתחלתי לבכות עליו. ואני אומר לו, אחי, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. ואז אני נחשף למראה מטורף, מלא גופות על הרצפה. מלא. בכל מקום גופות של נערות, של נערים, של שומרים, של חיילים, של שוטרים. פעם חייל לוקח אותנו, כנסו אותנו בתוך איזה אוהל. היה שם הרבה פצועים. לא יצאנו משם הרבה, מהניצולים מתוך מתחם המסיבה. הם 6 שעות לא יצאו ממתחם המסיבה. 6 שעות הם היו בתוך מתחם המסיבה. זאת אומרת שלא היה לאן לזוז ולא היה יותר מדי סיכוי להינצל משם. אבל היינו בסך הכל איזה שם, 12-14 ניצולים, חלקם פצועים בידיים, חלקם פצועים ברגליים, חלקם בבטן. קצת נכנסתי לשוק, לא הבנתי מה קורה, אני רואה מחבלים על הרצפה, עדיין זזים,
אני אומר לו, תשמע, המחבל פה זה, אז הוא אומר לי, הכל טוב, הוא גמור. הורדנו פה בין 35 ל-40 מחבלים, רק במתחם סביבה. החייל אומר לי. אז כנסו אותנו באיזה אוהל, והיה שם בחור, מהלך באמת מצה"ל, שהוא היה חובש, התחיל לטפל בכולם, ואיכשהו יצאתי קצת מהשוק שלי. אמרתי לי, אנחנו צריכים קצת לעזור לו. יש אנשים שצועקים וצורכים על הרצפה. אז איכשהו עשינו לעזור כמה שאפשר, ביקש את החגורות, לעשות חסמי עורקים. הורדנו את החגורות, לפחות אני הורדתי את החגורה. עזרתי לו לעשות חוסם עורקים, לשטוף את הפנים לפצועים. כל זה תחת אש עדיין תחת מחבלים, כאילו, היה שם כוח של גבעתי, שהוא הגן עלינו, וכנס אותנו לתוך אוהל, ותוך כדי הורדים עוד מחבל, ותוך כדי לשכב עוד מחבל, ועוד יריות, הכל תחת אש. וזהו שכמה שאני יכול, כמה שיכלנו עזרנו. אז איכשהו הצליחו לארגן רכבים. הכל היה חסום. כל זה תוך כדי אנחנו עוברים מאוהל לאוהל, אוהל גדול כזה, ומדלגים על גופות. כל גופות. מלא גופות של אנשים. ככה זה מטורף. אז הגיעה מכונית שאיכשהו הצליחו להשיג, פרייבט כזאת. התחלנו להעמיס שם את הפצועים הקשים, שיסעו לבית חולים. עדיין הקרבות נמשכים, עדיין לשכב, והחיילים מצליחים לנטרל עוד מחבלים ועוד מחבלים ועוד מחבלים. ועד שהגיע איזה טנדר של איזה קיבוץ ליד, העמיס אותנו לטנדר, את הלא פצועים, במרכאות, והעמיס אותנו מאחורה, ואז לקח אותנו לכיוון מושב פטיש. עד שיצאנו החוצה, ראינו איפה שהייתי בהתחלה, שיצאתי מהאוטו, איפה שהבחורה באוטו אדום נפגעה מירי, שם ראיתי מחזות מאוד מאוד קשים, אנשים שרופים בתוך רכבים, אנשים נרצחו מתחת, שהתחבאו מתחת לרכבים, מסביב לרכבים, התחבאו בתוך רכבים, פשוט ריססו אותם בתוך רכבים. כל השוטרים נרצחו על הכביש, חיילים נרצחו על הכביש. מלא, בכל מקום היה גופות, אוטו שרוף, גופות, ככה בכל מקום. יותר גרוע מסרט מלחמה, ממה שרואים. כאילו גם אם יש איזה במאי שרוצה לביים כזה דבר, זה לא ברמה כזאת של תופת. זה הכי גרוע והכי אכזר שיכול להיות. כבר שיצאתי לכיוון מושב פטיש, משם לבאר שבע ומשם לבת ים. אני לא הייתי אותו בן אדם, לא יצאתי משם אותו בן אדם, הייתי בהלם מוחלט, דמעות שלי לא הפסיקו לרדת. פשוט, אני חושב לעצמי, איפה הייתי עכשיו? איך שרדתי את זה? כולם שם נרצחו, כאילו. כל כך הרבה נרצחים, זה פשוט אי אפשר להסביר את זה במילים, באמת, רק מי שהיה שם יכול להבין איזה מראות, וכמה, איזה כמות של נרצחים, איך אנחנו מדלגים מעליהם. אבל כשחזרתי לפה אמרתי תודה לאל שניצלתי, וזה גם מה שהיה לי בראש, שהייתי שם, אמרתי אלוהים תציל אותי, אין לך מה לעשות, אתה חושב על עצמך באותו רגע. איך לעזור, אתה בלי נשק, בלי כלום. חזרתי לפה, הדבר הראשון שרציתי לראות את המשפחה שלי, חזרתי ישר לבית של ההורים שלי. אז קיבלתי אותם, התחלתי קצת לבכות. אותו יום הייתי גמור, הלכתי לישון, נראה לי איזה שעה 9 או 10 בלילה. ואז קמתי לבוקר, שמאותו יום השתנה לי החיים. השתנה לי המחשבות. השתנה לי החלומות, השתנה לי השינה, אני לא ישן כבר, קושי ישן. הייתי ממש מרוסק בימים הראשונים בכלל.
אמרתי לעצמי, למה ניצלתי? כאילו, אם זה המחשבות שלי, ואם ככה אני עכשיו אהיה, אולי עדיף שהייתי כבר לא הייתי ניצל, בוא נקרא לזה ככה. התחיל להרגיע טלפונים, פתאום זיהו את זה, וזיהו את זאת, וזיהו את זה, וכבר... אפילו לא ידעתי על מי להתאבל. הם מצבים שאני צריך ללכת לשתי הלוויות באותו יום, באותו שעה. לבחור לאיזה לוויה ללכת. זהו, הזמן עבר קצת. ישיבות, הלוויות היו, ישיבות נגמרו. עכשיו זה אני בהישרדות שלי, עם כל מיני מחשבות, עם כל מיני תחושות. זה ילך איתנו כל החיים. הנובה, השביעי לעשירי, זה משהו שילך, קודם כל איבדנו שם חברים, קודם כל חוויתי שם פחד, חוויתי שם משהו, חלק ממני נשאר שם. אנחנו הניצולים צריכים לחבק אחד את השני, לחזק אחד את השני. פגשתי ניצולים שהיו שם במתחם של הנובה. זה מרגש כל פעם שאני פוגש מישהו שהייתי שם. צריך לדבר גם בחיילים, שבאמת זה גם היה מרגש. לראות את מי שהיה שם, את מי שחילץ אותנו, את מי שעזר לנו. קודם כל הייתי רוצה שיזכרו את שירן גנון, זיכרונה לברכה, ואת שי מוצפי, ואת נטע בועזיז, ואת אבי דדון, ואת אושר ומיכאל וקנין. עדיאל טוויטו גם. את כל הנרצחים האלה, כמובן שיזכרו. כל האזור הזה היה מלא חיוכים ומלא אהבה, ומלא שמחה, ומלא כיף. הם הרסו לנו את זה. מרגע של שמחה, לרגע של עצב, שאנשים פשוט בורחים על החיים שלהם, באו ליהנות. ופשוט נרצחו בדם קר שם. נדבחו. פשוט נדבחו. זה לא להאמין. פשוט אני לא מצליח לקלוט את הדבר הזה. זה חלק מהמצב ההישרדותי שלי, במוח. של למה אני חי וחברים שלי לא. של איך הם עברו לידי והם לא גילו אותי. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שאני בחיים? כל כך הרבה לא. לזכרם. זה חייב להיות, להימשך. זה הניצחון שלנו, לחזור לרקוד. אני לא יודע מתי. אבל אנחנו חייבים לחזור לרקוד, ואם אנחנו נפסיק לרקוד, זה יהיה ניצחון שלהם.